אהלן, אהלן, ינון, איפה אנחנו? אנחנו מבלים, נהנים, מאחורינו סירות. ט"ו באב עכשיו היה, והכל כאן טענו, גם מרינה, מרינה של הרצליה, פשוט מדהים כאן. במקום הזה אפילו הצעת נישואין יש כאן לידינו. פתיח קצר, אנחנו כבר מתחילים. ליאת בן ארי, מומלץ לך לצפות בנו הערב, תאמיני לי, חבל על הזמן, תתכונני. הפסקה. האולפן הפתוח, חברים, יצאנו לדרך כאן במרינה בהרצליה. הרצליה או הרצליה או הרצליה? כל אחד אומר משהו אחר. הרצליה. הרצל. יפה, יפה. טוב, אנחנו כאן נמצאים כמובן במרינה. אווירה נפלאה, סירות כאלה שעוברות מדי פעם, יחטות כאלה קטנות. תענוג, מקום באמת לבוא, לראות, ליהנות בכלל עיר עם פיתוח אדיר. ואני חושב מקום ראשון תמיד בנושא הכספי, זוכה הרבה פעמים, אבל מעיר לעיר, באותו עיר, קודם כל חג'בי, אתה איתנו ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. הכל בסדר? מצוין, תוכנית מאלפת היום על ליאת בן ארי. לא רק על ליאת בן ארי, בוא אל תיתן לה את כל הקרדיט. יש ליאת בן ארי, יהיה כאן רן בר יושפט, שפטלי איתנו גם כן בהמשך, אבל קודם כל חנוך עוז, חבר המועצה, חבר מועצת העיר בראש העין, וגם חבר הוועדה לתכנון ובנייה. בעיר, ערב טוב, קודם כל תודה שאתה מצטרף אלינו. ערב טוב בועז וערב טוב לעורך דין חג'בי ולצופים. תשמע, היום היה, בוא נעשה קודם כל עדכון, נסביר לצופים מה קורה בנושא של ליאת בן ארי. אנחנו נאבקים בנושא הזה, בנושא של, בגלל כל הנושא של איפה ואיפה. לא יכול להיות שבראש העין, שאני מכיר, למדתי בזכות ליאת בן ארי, נכנסנו לתיקים, ראינו דברים, עובדים על כולם, לא עובדים על כולם, עובדים על כל הנושאים של חריגות בנייה בעיר, בצורה, לפי הסדר, לפי הספר, כתבי אישום, כנסות, ראיתי עכשיו לא מזמן 45,000 שקלים שמישהו התחיל לשלם בראשון באוגוסט, כולל כתב אישום, חוף שבז, אם אני לא טועה, שבטי ישראל, לאיזו אלמנה, שמה חלון ודלת שהורידו, ופה פיצול ולא עושים כלום. אז בואו, קודם כל תעדכן אותנו איפה זה עומד, כי היום ניסו לעשות מחטף, אבל זה לא הצליח. כן, היום התקיימה ועדת משנה שזמינו אותה לא כמו שנהוג, וכתבו גם בזימון שזה לא כמו נהוג. שמה, זה מכתף? לא, זה מכתף, כי יש לכל... טוב, כך את זה, אומרים לי שיש בעיה עם המיקרופון, כך את זה. כן, מחדש. זימון, היום התקיימה ועדת משנה, שלוועדת משנה מן הסתם יוצא זימון, ולזימון יש זמנים ותאריכים, כמה ימים לפני וכמה זה, וכתבו לנו במייל שעל פי הוראת היושב ראש, לפי סעיף 44 נדמה לי לחוק, אנחנו מגישים לכם את הזימון באיחור. אבל לא הבנו מה החיפזון הזה. סך הכל ב-15 לשביעי הייתה ועדה קודמת, ויש ועדות, אז מה יקרה מעוד שבוע, או מה יקרה אם תעשו את זה בזמן? לא, לא, לא היה ברור למה, מה הבהילות הזאת. עכשיו, מה יותר חמור? ששני נושאים של פיצולים, שתי דירות, לפצל, עלו ב-15 לשביעי, ירדו מסדר היום, ופתאום הם חוזרים עוד פעם לסדר היום. אז אני הסתכלתי על הדברים, רציתי להבין מה קרה, מה הבהילות, ואני רואה שהוועדה לא מקיימת את ההחלטות שלה. ב-20 למרץ, מנהל התכנון ובנייה של אגף הבקרה לוועדות תכנון ובנייה, הוציא לנו דוח חמור מאוד על תפקוד הוועדה, על זה, על אי תפקודה של הוועדה, על פגיעה בתוצרים, על חוסר שקיפות, על חוסר יד מכוונת ומדיניות סדורה. עושים שם מה שהם רוצים, לא מבינים שהכל פה מתנהל על פי חוק. תכנון ובנייה זה לא אגף שיפור פני העיר. זה הכל לפי חוק, זה חקיקה. כל ייעוץ משפטי צמוד. הכל צריך להיות לפי הספר. ופה עושים מה שהם רוצים. אתה לא יכול להוריד, הוועדה קבעה החלטה בשמיני לספטמבר 2019, שלפני שהתאשר פיצולים במתחמים החדשים, היא תביא את זה לדיון עקרוני. לא הביאה. במאי אני כותב להם מכתב, מה קורה עם הדיון העקרוני? עלה המכתב שלי ב-24 לשישי בישיבת ועדה. אומרים שם, מחליטים שם, טוב, אנחנו מתייחסים לבקשה של חנוך עוז, כי ראש העיר העביר להם את זה. והחליטו שמה שבחודש יולי יהיה קיום דיון עקרוני. אז למה צריך יומיים אחרי זה לעלות לסדר היום ב-15 לחודש בקשות פרטניות? למה לא מעלים את הדיון העקרוני? אבל בוא נעשה סדר קודם כל למען הצופים שלנו שיבינו.
בוא, אפשר לומר הערב, קודם כל 1-0, 1-0 לציבור מול יד בן ארי, שהייתה בטוחה אולי שהערב יעלו את זה לדיון, יש... בסדר. אותי לא שומעים, לא שומעים. את זה לא שומעים, לדבר עם זה. טוב, יש לנו פה צרות עם המיקרופון, אבל זה משהו שאנחנו כבר רגילים. אני אומר שוב, היום ניסו לעלות את זה בפעם השנייה, גם בפעם הקודמת ירד מסדר היום, ניסו במכתף לעלות את זה בפעם השנייה, מי שמתעסק בזה, באנו בתקשורת, ככה העריכו שמנסים לעשות פה איזה מכתף ולהכשיר את השרץ, כמו שזה נקרא, את אווירת הבנייה הזאת, שיש פחות חמורות ממנה בראש העין שהגיעו לכתב אישום, אני חושב שכולן, כמה שלפחות אני בדקתי, ממה שאני ראיתי בכלל בתקופה האחרונה, ועל ידי אותה טובעת, כאילו לא משהו מעבר עבר עבר הרחוק, אבל היום בשורה התחתונה, אני מבין, שהורידו את זה מסדר היום. ותסביר לנו גם מה זה אומר. אני אסביר. אני קודם כל רוצה מכאן להגיד תודה רבה לחברי הוועדה שהם נענו לבקשה, ולאחר דיון ארוך ומייגיע של שעה שהם לא הסכימו לדון בפיצולים האלה ששייכים למתחם הזה. ואגב, מרבית חברי הוועדה הם תושבי השכונות החדשות. שזה אומר? עומר שכטר, בן גבית, אלוף בן גבית אור, עופר גבאי. הם 3 מתוך 5, והם לא ויתרו, אמרו, אנחנו לא רוצים לדון בזה היום. וכל העניין הזה של המחטף לא נראה להם. הם אילצו פשוט את יושב ראש הוועדה להודיע, אחרי איזה שעה של ויכוחים, שהוא מסיר מסדר היום את הבקשות שהוא רק ביקש אותם אתמול, שלשום. יושב ראש ועדה, שהוא מבין מה שהוא עושה, הוא לא מגיש לסדר היום, בסוף אומר, טוב, אני אוריד את זה מסדר היום. זה לא רציני. זה מראה לך שזה, העלו את זה בצורה לא רצינית. אתה לא יכול להגיש בקשה לפיצולים, לפיצול לפי תיקון 117, לפיצול לדירה, כאשר דוח המפקח אומר שיש שם 4 פעוטונים. זה כבר, זה פיצול פעוטונים, זה לא פיצול לדירות. עכשיו, אתה גם לא יכול לעלות נושאים כאלה, את הפיצולים האלה, בלי הדיון העקרוני. מה שנעשה שם עם ליאת בן ארי, זה דבר חמור מאוד. אני כבר 20 ומשהו שנה במועצה, אני 6 שנים יושב ראש ועדה. אני יזמתי בשנת 2002, בשנת 2000 עד 2003 הייתי יושב ראש ועדה, אני הייתי זה שהפקיד את התוכניות של 15,000. ב-2016 חזרתי, והתחלתי להוציא את ההיתרים, ואת התופסי 4. בא לנו לפתחנו הנושא של המשתכן, הטבע שהממשלה, שממשלת נתניהו, וכחלון נתנה לנו, בשונה מהממשלה של יאיר לפיד שעשו רק מחיר למטרה, ששם לא קיבלנו לבני המקום, ובמשתכן קיבלנו לבני המקום, ויצאנו מקום ראשון בארץ במימוש למשתכן. אנחנו מתוך 3,600 זוכים, הוצאתי היתרים בשנתיים ל-3,200, זה 88%. בפברואר, מה אני רואה? רוח חדשה, יש ועדה חדשה. מה הוועדה אומרת? 32 יחידות שביקשו בפרויקט שפיר, שזה כביש מפריד בינם לבין הבית של בן ארי, אוקיי? אומרת הוועדה, בגלל הצפיפות של המתחם, והיא צודקת, יש שם הצפיפות, אני לא אומר שלושה, 4,500 בתי אב רק במתחם הזה. זה כמו כל ראש העין הוותיקה, זה כמו כל ראש העין החדשה הקודמת. אומרת שהיא לא מאשרת את ה-32 יחידות דיור האלה. מה המשמעות של זה? ש-16 מחוסרי דיור בני המקום לא קיבלו את הדירות. שבוע אחרי, ראש הוועדה חותם, לפצל למשקיעים, צמודי קרקע, למשקיעים מבחוץ. מה נהיה פה? לא נותנים לילדים לקבל מחוסרי הדיור, לא נותנים להם דירות בשם הצפיפות, אבל מאפשרים פה פיצול שיכול לגרום ל-400 יחידות להיות מפוצלות. עכשיו נגיד שהם החליטו שהם רוצים לעזור למשקיעים ולא למחוסרי הדיור. חנוך עוז כבר לא יושב ראש. אני יושב ראש, אני רוצה להחליט שאני עוזר למשקיעים. אין בעיה אם אתה רוצה לעזור למשקיעים. ברגע שאתה לוקח דירה כזאת כמו של ליאת בן ארי, שהיא משנה לפרקליטות המדינה, בסדר? או בשאלה, תיקח דירה של ראש עיר, והוא פיצל את זה למרתף, ואני ניבאתי אליו הביתה לדירה במרתף, יצאתי החוצה, הלשנתי עליו שיש לו דירה, והיועצת המשפטית, עם אמירה כזאת אומללה, אומרת, לא, זה ברף הנמוך, מה אתה חושב יעשה השכן שלי? מה יעשה השכן של ראש העיר? הוא יבנה גם הוא, והוא גם לא יבוא לבקש יותר, כי זה ברף הנמוך. אז מה נהיה? ש-400 איש, פוטנציאל הכנסה לעירייה, לא ישלמו 80,000 שקל השבחה, לא ישלמו 110,000 שקל כופר חנייה, כי במתחמים כופר חנייה הוא 110,000 שקל. 180,000 שקל, תכפיל כפול 400, זה 77 מיליון. בשביל ליד בן ארי אני צריך להפסיד 77 מיליון? בשביל מי אני צריך להפסיד את זה? לא הבנתי.
עכשיו, יושב ראש הוועדה, תוקע את המשתכן כבר שנה וחצי, למה? כי הוא בא בטענות למשרד השיכון, שהוא לא מביא לו כספים להשלבות פיתוח, לפי הסכם הגג. בהסכם הגג כתוב במפורש שהעירייה תגבה השבחות. עכשיו, איך העירייה תקבל השבחות? אם היא תכשיר אם היא תוציא היתרים. עכשיו, אם אתה לא מפעיל את גורם ההרתעה, זה גורם הרתעה, אם אתה לא מוציא כתבי אישום לאנשים שעברו שם כמוה, היא לא היחידה, יש שם עוד כמה אנשים שעברו עבירות, אנשים אחרים לא יבואו לבקש היתרים. מאיפה לקבל את ההכנסות? ועוד מילה אחרונה. זה מתחם חדש, עוד לא יבש הדיו של הטופס 4. זה רק לפני כמה חודשים אנשים נכנסו. למה להתחיל עם חריגות בנייה? כן, אני רוצה, תנסו בינתיים את המיקרופונים פה לסדר, ואז יהיה לנו יותר קל. אני רוצה אבל להבין את השורה התחתונה. בואו נדבר על השורה התחתונה. זה סכומי הטק אם היו הולכים כאן ועושים, מלבינים את העבירה הזאת, והעבירה נעשתה. צריך להבין, עבירה פלילית נעשתה על ידי ליאת בן ארי, על ידי בעלי הנכס. נקרא לזה כך, בטאבו, ליאת בן ארי ובעלה. אבל אני רוצה רק להבין בשורה התחתונה, כי זה הסיפור, כותב כאן אמיר אברמזון, הצופה שלנו, אין סיכוי שנוותר לה, הולכים מזה עד הסוף, כולם. אנחנו לא קובעים, מי שקובע זה הוועדה לתכנון ובנייה, שצריכה לתת הוראה לטובת, תגישי כתב אישום. היום אתה, לפני שעתיים, שלוש, הסתיימה הישיבה, ירד מסדר היום, מבינים מהלך הרוח שם, שרוב מוחלט, פה זה יפה מלא, אני מבין, שרוב מוחלט, רוב מוחלט... גם היושב ראש. גם היושב ראש, אבל שרוב מוחלט אומר בעצם במילים אחרות, אנחנו לא מוכנים לקבל מכתפים פה, נעשתה פה עבירה, זה הולך לכתב אישום? אני אגיד לך, אני נמצא במצוי הליכים. אני לפני שבוע ומשהו כתבתי מכתב של 10 עמודים, לראש העיר וליועצת המשפטית, ונימקתי שמה, למה צריך להוציא כתב אישום לכל מי שעברה עבירות, לא רק לליאת, גם היא וגם כל מי שעברה שם. ואני פשוט, אם לא יצא משם כתב אישום מיידי, יש תיקון 117, שהוא תיקון לפיצולים. כולם מדברים עליו. אבל כמו שלכל שבת יש מוצא שבת, לתיקון 117 יש תיקון 116. תיקון 116 בסעיף 203 נקבע שהרשות האוכפת היא ועדה מקומית, לא אף אחד אחר. היושב ראש לא יכול להתחבות. אף אחד לא יכול להתחבות. הוא צריכים לתת הוראה מיידית. עכשיו, יכול להיות שיש פה בעיה של היועצת המשפטית, כי היא עורכת דין, ולא נעים לה לתבוע את העורך דין, ויש פה ניגוד עניינים. אתה יודע מה, אפילו סתם בין שני עורכי דין בחוץ, שלא קשרים למערכת. שאתה אומר לעורך דין שלך, תשמע, נראה לי שצריך לתבוע את העורך דין הזה על השקר שהוא אמר. לא נעים לה עורך דין לתבוע כל כך עורך דין. אז יכול להיות שהן נמצאות פה בפוזיציה לא טובה. שנייה, יכול להיות שהן נמצאות בפוזיציה לא טובה והן לא יכולות להוציא כתב אישום. אני מגיש עתירה להוציא כתב אישום מיידי, לא רק לה ולכל מי שעבר עבירות, בלי אפליות. זה לא ילך. כי אם אתם לא רוצים לאכוף, אין בעיה. בואו נזום חקיקה, אין לי בעיה לעזור לציבור. אני אפנה לכל חברי הכנסת, מהליכוד ומכל הבית, שחבר'ה, בואו נוציא את חוק תכנון ובנייה מהמישור הפלילי. די להרשיע אנשים. על מרפסת או על זה, אנשים מאבדים מקומות עבודה בגלל רישום פלילי. אי אפשר לעשות צחוק מהעבודה. אני מבין שמה שאתה אומר, שאם אתה לא מקבל מיידית תשובות של הולכים לכתב אישום, על ליאת בן ארי והיתר, עתירה חד משמעית. אתה יודע, היום הגשנו. ובוא רק נסביר, אתה יודע, אני חייב להסביר את זה. כי הצופים שלנו, כשהם שומעים עתירה, הם אומרים, בבית המשפט, זה מגיע, חג'בי, רק שנייה, זה מגיע עוד פעם לבית המשפט, והתושבים כנראה אומרים לעצמם, תשמע, זה לא הגיוני, זה לא יקרה, השופטים יוותרו לה. פה, בעבירות בנייה, צריך, בוא נשים את הדברים על השולחן. זה לא ראש הממשלה בנימין נתניהו. זה לא מנדלבליט. זה, אם מוותרים לה, כל התושבים ילכו לעתור. יהיה בלגן שלם. יש פסק דין שנקרא פסק דין לסקוב בבית משפט עליון. אותו פסק דין לסקוב זה אותו ראובן לסקוב אחד, שהגישו רק נגדו דוח חנייה, כאשר 10 מכוניות מסביבו חנו באותו מקום ולא הגישו דוח חנייה. ובית המשפט העליון קבע באופן ברור שלא יכולה להיות אכיפה בררנית. עכשיו, אם עיריית ראש העין והיועצת המשפטית, שהיא אחראית על הגשת כתבי האישום, לא תגיש כתב אישום כנגד ליאת בן ארי, הנזק הכלכלי שיגרם, נזק כלכלי ואכיפתי שיגרם... כמו שהוא אמר, 77 מיליון. הוא גבוה, מאחר שלכל תושב ראש העין תהיה הזכות לבוא ולהגיד, ברגע שמוגש נגדו כתב אישום, להגיד לבית המשפט הנכבד,
אין אפליה בין דין לדין, אין אפליה בין דם לדם. ואם כנגד בן ארי לא הגישו כתב אישום, אין מקום להגיש כתב אישום כנגדי. אגב, בית המשפט העליון קבע שאכיפה בררנית זה עניין של אינטרס ציבורי. עניין של אינטרס ציבורי לאכוף כנגד כל תושבים שווה בשווה. עכשיו, מעבר לכך, אני אומר את זה למר עוז. אם ליאת בן ארי, אם בראש העין יעברו על סדר היום בעניין של ליאת בן ארי, זה אומר שהיועצת המשפטית של עיריית ראש העין צריכה ללכת הביתה, צריכה לסיים את תפקידה. הרי ליאת בן ארי מתוקף תפקידה היא אחראית, אם אנחנו מסתכלים על ההיררכיה, היא אחראית על היועצת המשפטית. ואם ליועצת המשפטית אין מספיק אומץ ועוז להגיש כתב אישום כנגד האחראית, שתשים את המפתחות ותלך הביתה, שראש העיר וחברי לא. המועצה יגידו לה את זה באופן ברור. חייבים לצאת להפסקה. שנייה לפני שאני אפרד ממך בהפסקה, גם המון תלונות כאן על המיקרופונים, אז נעשה סדר. ממש במילה אחת, כן. אנחנו היום הגשנו עתירה לנסות לעצור את הדיון. אז השופט דחת העתירה מסיבות פרוצדורליות. אבל גם השופט עצמו אמר שם, אני לא מבין מה הייתה הבהילות לקיים דיון שממילא הפיצול כבר נעשה. מה מהרו פה? למה ממהרים פה? צודק, חנוך עוז, בוא נתאם ששבוע הבא אנחנו נבוא לשדר מראש העין, נעקוב יותר מקרוב אחר הפעילות שם. אתה מ-98, נכון? חבר מועצה. ככה אנחנו רוצים לראות נבחרי ציבור עובדים. הוא לא בא בגלל ליאת בן ארי, יש פה שורה של עוד אנשים בפרויקט הזה. חנוך עוז, תודה רבה לך. תודה שהגעת לכאן למרינה בהרצליה. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נחזור, אחר כך רן בר יושפט פה, יורם שפטלי איתנו. אש, מיד. פתוח, מרינה הרצליה, חזרנו לכאן, רן בר יושפט מצטרף אלינו. ערב טוב, ערב נפלא. הגעתי מירושלים, נכון, אבל אני גדלתי ברמת השרון, אז מבחינתי זה מגרש ביתי. מגרש ביתי. לא אותו בדיוק, לא אותה עיר, אבל... מספיק קרוב. כן, שאני לא אפתח על רמת השרון עכשיו, כל מה שקורה שם. זו עיר שמאוד מתאימה לשמאל, צריך לומר, בהתנהלותה השבתית והזיות מה שהולך שם. יש שם הרבה אנשים טובים ברמת השרון, אתה יודע. אני לא מדבר על האנשים, אני לא דיברתי על אנשים, אני דיברתי על ההתנהלות של אלה שמפקחים ואמורים לנהל את האנשים. כך ברמת השרון. אנחנו, אם נספיק, נראה סרטון עוד מעט, אבל אנחנו רוצים קודם כל לדבר על ההפגנות האלה בבלפור. יש הפגנות אצל ליאת בן ארי, כבר הרחיקו אותם בצו משם, המשטרה בכלל שמה אותם בקיבינים. מה, ההרחקה נראה לי יותר גדולה מהגודל של המושב. מדהים. המרחק, אצל נתניהו אפשר להפגין, אצל אחרים אפשר להפגין, אצלה אי אפשר. תשמע, הצביעות כאן היא באמת זועקת לשמיים, גם מבחינת ההגבלות שהיו בעבר על הפגנות ומה שקורה כאן. יש לי מספר דברים שמפריעים לי. ואני אגיד לפני כן, אני אפתח דווקא בשבח, יש אנשים טובים שמגיעים לשם, תמימים, הביטוי הוא אידיוט שימושי, לא אדם טמבל, אלא פשוט שלא מבין שהוא משתמש כרגע ככלי בידי כאלה שיש להם אינטרס. יש אנשים טובים שבאים לשם, אני יודע את זה. אבל יש גם אנשים פחות נורמטיביים שמגיעים להפגנות האלה. וצריך לדבר על עוד כמה דברים שנראה לי לא מקבלים מספיק את ההתייחסות הרלוונטית. זה מפריע לאנשים. עכשיו, הפגנות זה מאוד מאוד חשוב בדמוקרטיה, כמובן, אני לא בא להגיד שלא צריכים להפגין. אבל אין לאנשים שם יום ולילה, הם פשוט לא פוסקים לרגע אחד. הזכות לחיות גוברת על הזכות להפגין. אני באמת מקבל את זה שבדמוקרטיה הפגנה זה דבר סופר חשוב, אבל לא יכול להיות שבכל הפגנה אחרת שיש לה אג'נדה שונה, אומרים את זה אנחנו מגבילים בשעות, בכמות האנשים, במספר הימים, במרחק הגיאוגרפי, ופה לא. ואני יכול לומר לך שאני גר לא כזה קרוב, ואני סובל מזה. סובל מזה בגלל פקקים שלוקחים את החנייה, בגלל שאנשים לפעמים עושים צרכים ברחוב, והדברים האלה מפריעים. עכשיו, יש גבול כמה אפשר לקבל את הדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, הפגנה בדרך כלל יש לה איזושהי פואנטה מסוימת. אני מבין שאנשים שם מרגישים שהם גיבורי זכויות אדם, שהם הולכים, קונים אייס קפה ושרים שירים, אבל עם כל הכבוד, מה המטרה? אם המטרה היא רק לא נתניהו, אז עם כל הכבוד, יש דרכים אחרות. ובאמת, מי שכן מגיע להפגנות שם, רואה שיש שלטים על נושא של נושאי ביטחון, שלטים על נושא של נושאים של אקלים, שלטים כלכליים, שלטים ועוד ועוד ועוד.
וזה, מה העניין? וכשאני מצרף לזה את מה שאתה אמרת, שבעצם יש יחס שונה, שאיפה ואיפה בין ההפגנה הזו, שאני רוצה לומר לך, אני חגגתי את ליל הסדר לבד, הייתי שבתות לבד בבית, לא יצאתי מהבית, ואני רואה את המסיבת הדבקה הזו, זה מפריע לי, ואני מרגיש שיש כאן יחס שונה לאזרחים שונים, וכמובן שעוד דבר אחד זה היחס של המשטרה, שמתלוננים שם על יחס של משטרה שהוא כאילו אלים יותר, תעשה לי טובה, כל הפגנה של האוכלוסייה החרדית, האתיופית, היה שימוש ביד הרבה יותר חזקה. כן, הקושי בעניין של בן ארי וההפגנה מול הבית שלה, איך אצלה הדברים מתנהלים ומתבצעים מהר. כשמדובר בראש הממשלה נתניהו, אז תמיד הדברים נעשים באופן מה שנקרא על מי מנוחות, אז מתחילים, אפילו שהם עדיין לא התחילו להרחיק, אז מתחילים לעלות כל מיני רעיונות למה בעניינו של ראש הממשלה נתניהו יש איפה ואיפה, כשהזכות להפגין אצלו היא זכות מוחלטת, בניגוד לעניינה של בן ארי. ובעניין של בן ארי מסתבר שהדברים מתבצעים מהר. עכשיו, זה אכיפה בררנית במספר משמעויות. זה אכיפה בררנית מטעם המשטרה. זה אכיפה בררנית מטעם ההתנהלות של המשטרה מול המפגינים. זה אכיפה בררנית מטעם בית משפט שנתן את אותו צו להרחיק את המפגינים מביתה של בן ארי. ואני שואל, האם ביטחונה של בן ארי והזכות לחיות של בן ארי ובני משפחתה, והזכות לעבוד של בני ארי ומשפחתה, והזכות של השכנים של בני ארי, של משפחת בן ארי, גובר על כל הזכויות של השכנים המסכנים, המסכנים ברחוב עזה ובכל הרחובות שהם נושקים לרחוב הזה, האם הזכויות שלהם גוברים? והזכויות גוברות. ואני אומר שוב פעם, בסופו של יום, ה-DNA של מערכת המשפט שלנו, כמו שאומר עורך דין שפטל, ה-DNA במרכזו הוא עניין של אכיפה בררנית. וזו דוגמה מוחלטת לכך שכשהרשות, המשטרה, הרשות המבצעת, רוצה להרחיק ורוצה לעמוד על תנאים שבית המשפט העליון עמד בעניינם של אנשי ציבור אחרים בבגצים שונים שנפסקו כבר לפני עשרות שנים, או יותר נכון לפני שנים רבות, הם יכולים לעשות את זה באופן חד משמעי, באופן מהיר. וכשמדובר בראש הממשלה נתניהו, מוצאים את כל הצידוקים שבעולם, למה הזכות של המפגינים היא זכות מוחלטת, ולא זכות יחסית, כמו שבמדינה דמוקרטית צריך להיות. אפשר לומר באופן כללי שההבדלים בין הימין לשמאל זה שכשיש מתח בין החירות לבין השוויון, השמאל בדרך כלל מעדיף שוויון, והימין בדרך כלל מעדיף חירות. המקום היחידי שאני בתור איש שתפיסת עולמו יותר ימנית אומר שוויון כן רלוונטי, זה שוויון כלפי החוק. זאת אומרת, כולם אומרים להיות שווים מבחינת החוק. וכרגע זה נראה שהמצב הוא לא ככה, ואני חושב שזה, אני לא מצליח להבין, לא מבינים שהם אלה שהם נגד הדמוקרטיה, כשהם מבקשים אכיפה שונה. כן, אחר כך אני אשאל אותך אם עדיף להוריד מע"מ על המענקים, משהו כזה ששאלו אותי פה, נשמור את זה לאחר כך, תזכיר לי. שאלה חשובה, במשך אנחנו גם נהיה עם עורך דין יורם שפטל על העתירה היום שהגיש, אם תוגש מחר העתירה הזאת, רן קרמי בוזגלו, באמצעות עורך דין יורם שפטל, כדי שהמחאה, מחאה, עוד מעט אתם תראו סרטונים, אתם תגידו לי אם זה מחאה, או התרלה, תרללת, לא יודע מה, אתם רואים שם אנשים עושים קולות, שואלים כאלה, לא יודע, לא יודע, זה, אני אומר לכם, זה הפינה היומית שלי, אני יושב, מסתכל על הסרטונים, אני צוחק, נקרא מצחוק, מוטי קסטל שלנו הולך, שואל אותם שאלות, הוא שואל אותם, על מה אתם מפגינים? אז אומרים לו, איזה... אתמול, כאילו, מה ההפגנה? זה ערב שירה. זה נראה... ערב שירה. אומרים לו, בוא תלך לקיר, תקבל השראה ותשיר שירים. זה נראה מסיבת בומבמבלה, אני לא יודע... הזיה, באמת, הזיה. ואתם שם, משטרת ישראל. אני ראיתי את הרישיון שנתתם להפגנה שלהם. נתתם להם... הם נתנו ברישיון כתוב, מחאה נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. ערב שירה זה לא מחאה נגד ראש הממשלה. חוף ים... זה לא, כל ההזיות האלה, ארי קרישנה וכל מה שקורה שם, אמיתי, אני לא אומר עכשיו דברים שלו, זה מה שקורה שם, מה אתם תראו? זה מה שקורה שם. היום גם פרסמנו איזה סרטון שהם אומרים, תשמעו, אנחנו יודעים שחלק לא רוצים שנשיר את התקווה, אבל בכל זאת נשיר, הם מתחילים לשיר, כמה מתפוצצים מצחוק, עוצרים, מתחילים מחדש, אחד בכלל עם בגד ים, ואת המילים הם לא יודעים, מתבלבלים גם במילים, ההמנון. ראש הממשלה בנימין נתניהו, ידידי היקר, ראש הממשלה היקר, אתה לא צריך לדאוג, תן להם להפגין עד הבחירות. זה מביא מנדטים, בלי לעבוד. לגמרי. זו הסחורה. נכון.
אני חושב שאחד היתרונות, אני חושב שלנתניהו יש הרבה יכולות, והוא בן אדם מאוד מאוד מוכשר כמובן, ויש לו עוד איזושהי מתנה שהוא קיבל, וזה שאנשים מפגינים נגדו. ונראה לי שגם אם מישהו היה לא מרוצה מהתפקוד של נתניהו בדברים כאלה או אחרים, הוא אומר, אוקיי, זאת האלטרנטיבה, אני חוזר לנתניהו. זה באמת מביא לו מנדטים. כן, ממש ככה, באמת, הקטע הזה. אנחנו גם אחרי ההפסקה נהיה עם עורך דין יורם שפטל, עם העתירה הזאת שיסביר את הסיפור. אתם תבינו מה עומד כאן, זה לא עתירה פשוטה ורגילה. למה, היא פשוטה, למה אני אומר היא לא רגילה? כי זה עתירה שמבקשים מבגץ לקבוע שמה שבגץ החליט צריך לקרות. זה... לממש את האג'נדה שלו עצמו. במדינת ישראל יכול להיות שגם זה הם יגידו לו. יכול להיות, הכל... שקבענו כך וכך וכך, לא. עוד מעט, אחרי הפסקה אנחנו נהיה כאן עם עורך דין יורם שפטל בעניין הזה. גם עם השאלות שלכם, גם תחייב לנו את מאם שככה ביקשו מאיתנו, ויש עוד נושאים מעניינים. וכמובן, תרללת בלפור. אזור 51, ככה אני קורא לזה, מי שמכיר. מי שלא, תעשו גוגל בהפסקה, אבאמים, זה, כל זה, ארצות הברית, אזור 51. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. מרינה הרצליה, חזרנו כאן, חברים יקרים, קצת תגובות. רינת גבאי כותבת, הם לא מפגינים, עובדים בשכר. צריך להכניס את זה גם לעתירה, זה לא הפגינה, אלא... עבודה! מעניין! בוא נה, רינה, עלית פה על משהו, שזה מתאים לעתירה. זה לא... השאלה, אבל מה קורה עם הרוב, אגב, אני חייב, זה נראה לי השאלה האמיתית. הרוב שם היו-יו. אנחנו רואים בדיוק מה קורה, ושרה שכותבת, לא מספיק לתוכנית שעה, צריך שעתיים, בסדר. טוב, בואו נעבור לעורך דין יורם שפטל עם העתירה הזאת לבגץ. עורך דין שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. אז רן קרמי בוזגלו מגיש עתירה לבגץ בעניין של המחאות שבגץ עצמו אישר ליד מעון ראש הממשלה. אתה מגיש את העתירה בעצם, בוא תעשה לנו קצת סדר במה מדובר. בהחלט. ובכן, כמו שאנחנו כולנו יודעים, זה שבועות ארוכים, כמעט מדי יום, מתקיימות הפגנות פראיות, קולניות, רעשניות, תוך כדי ביטויים איומים ונוראים, לרבות עבריינים, לפגוע בשלמות גופו ואפילו בחייו של ראש הממשלה וגם בחייהם של בני משפחתו הגרעינית. יש שם מיצגים מיזוגנים על גבול הפסיכוטיות, שהם כולם עבירה על החוק למניעת הטרדה מינית. מספר המפגינים מגיע מדי פעם לאלפים. כל זה בניגוד מוחלט לכללים ברורים שנקבעו על ידי לא אחר מאשר בית המשפט העליון. כבר לפני 26 שנים, בעיצומן של ההפגנות נגד ממשלת הזדון והקלון של רבין, בעקבות הסכם אושלו. ואז עתרו המפגינים, ורצו לקיים גם הפגנה מול מעון ראש הממשלה. אותו המעון, לא השתנה דבר. הדבר היחידי שהשתנה, שאז ראש הממשלה היה רבין, והממשלה הייתה ממשלת שמאל קיצוני, שמסרה את ליבת ארץ ישראל, ממש ליבת ארץ ישראל, לרוצח ערפת. ועתרו לבית המשפט העליון כאשר הפרקליטות והמשטרה מתנגדים בכלל לתת רישיון להפגנה כלשהי מול ביתו של ראש הממשלה. שים לב מה העמדה שלהם עכשיו. ואז בית המשפט העליון פסק כך: מי שרוצה לקיים הפגנה אספה מול מעון ראש הממשלה צריך להגיש בקשה, שים לב, לקיום אספה ברחבה שממול בית הכנסת הגדול אשר ברחוב המלך ג'ורג'. שים לב, ההפגנה העיקרית צריכה להיות הרחוב שמתחת, למי שמכיר, חצי קילומטר מבית ראש הממשלה. הלאה, ועוד בגץ קבע 500 איש, ואני מקריא מילה במילה מפסק הדין של בגץ, 500 איש מבין משתתפי האספה התכנסו מול מעונו של ראש הממשלה במתחם רחוב עזה, רחוב בן מימון,
תוקם במה ליד הבית ברחוב בן מימון מספר 6, ששוב זה 200 מטר ממעון ראש הממשלה. משך האספה יהיה בין השעות 19:30 ל-21, כלומר בין 7:30 בערב ל-9 בערב, וניתן יהיה להשתמש ברמקולים כפי הנדרש להגברת כוחו של נואם לפני 500 איש, לא מעבר לכך שום דבר. עכשיו, בין הקווים המנחים הללו לקיום הפגנה מול בית ראש הממשלה לבין ההפקרות של שבועות כמעט מדי יום של אספסוף עם דגלים שחורים בצבע של דגלי דאש, ודגלים שחורים כבר מסוף שנות ה-80 של המאה ה-19, הם הדגל של האנרכיסטים, השמאלנים הקיצוניים, האלימים והברברים. כן? ההפגנות הללו לא היו כמותם במדינת ישראל. לא היו. יש שם מיצגי ענק של אבר מין, כן. זכרי. אז בוא, אבל בוא, זו, אנחנו מכירים, יורם, אנחנו מכירים את מה יפה. שיש שם. בוא רק במשפט אחד, מה הסיכוי שבגץ ידחה את הקביעה של בגץ עצמו? תראה, קודם כל, למרבה הצער, ולא רק בבגץ, לכל אורך ורוחב מערכת המשפט יוצאים חדשות לבקרים, פסקי דין, בניגוד מוחלט לעובדות ולדין ולתקדימים. חדשות לבקרים. עכשיו, אם בגץ, מה שבגץ צריך לעשות זה דבר אחד פשוט. לומר, שלא תיתכן אכיפת חוק בררנית קיצונית כמו במקרה הזה. כלומר, כאשר רוצים להפגין מול בית ראש הממשלה, כשמתגורר שמה ראש ממשלה מן השמאל, שעושה הסכם מביש עם המרצח ערפאת, אז כן. האפשרות לקיים הפגנה היא כפי שאני הקראתי מפסק הדין של בגץ. אבל כאשר רוצים לעשות הפגנה מול מעון ראש הממשלה כשנתניהו מכהן כראש ממשלה, בממשלה לאומית פטריוטית יהודית, ראש ממשלה שזכה רק לפני כמה חודשים להצבעת אמון ישירה יותר מכל ראש ממשלה אחר מקום המדינה, אז אין שום הגבלות, שום דבר, כן. הכל מותר, הפקרות מוחלטת. טוב, אנחנו נעקוב, יורם, אנחנו נעקוב. והפרקליטות והמשטרה נותנים יד חופשית להפקרות הזאת. מה שבגד צריך לומר, לא אתן בשום אופן להשתוללות כזאת של אכיפת חוק בררנית. בוא נראה. עורך דין יורם שפקל, תודה רבה. תודה גם לכם. תודה רבה לך, ערב טוב. טוב, מה הסיכוי של דבר כזה? תראה, אתה לא שמעת אותו, אבל אני רק אומר לך, תראה, לפי כמו שקבעו אז בזמנו אצל רבין, זכרו לברכה, שאפשר להפגין ברחוב מתחת, 500 מטר, 500 איש, עד 500 איש, עד 9 בערב, בין 7:30, 9:30, בגץ קבע. העניין הוא שמכיוון שבגץ לא פועל על פי חוק, אז זה לא רלוונטי מה שבגץ קבע. בגץ קובע לפי מה שרוצה לקבוע, וזה נראה לי הביקורת העיקרית שלי על בגץ באופן כללי. זה לא שמפריע לי, זאת אומרת, כמובן שמפריע לי גם שהפסיקות שלו הם נגד מה שאני חושב שנכון, אבל יותר ממה שמפריע לי במובן הזה, זה שאין להם פרוצדורה אחידה. והתפקיד של בית משפט, בכלל שהרשות השופטת, זה אמור להיות לפסוק על פי החוק. ברגע שבית המשפט העליון חושב שהוא יכול לקבוע מה חוקה ומה לא חוקה, ומה מותר לו לפסול ומה אסור לו לפסול, אז מה זה משנה אם הוא פסק פעם אחת ככה, פעם אחת ככה? הוא בסך הכל צריך להגיד את הארבע מילים שמאוד מאוד אוהבים לומר, זה לא אותו דבר, ויסביר למה זה לא אותו דבר. אני דווקא חושב שאני קראתי את העתירה, העתירה מפורטת, עורך דין שפטל הביא שם את עניינו אז בהסכמי אוסלו של ראש הממשלה, דאז זיכרונו לברכה, יצחק רבין. אני דווקא חושב שהם בגץ, הם דווקא, הם, יש סיכוי טוב, יכול להיות שאני טועה, אבל יש לי סיכוי טוב לדעתי, שבגץ דווקא יעתר לעתירה של עורך דין שפטל, מחר שאם בגץ לא יעתר לעתירה של עורך דין שפטל, ומי שקרא את פסק הדין בבגץ, בעניינו של ראש הממשלה דאז, יצחק רבין, הוא מבין שמדובר בנסיבות דומות ממש. ואם בגץ לא יעתר לאותה עתירה שמגיש רן קרמי בוזגלו באמצעות עורך דין שפטל, הוא משמע
כל בר דעת יבין שהוא נותן גושפנקה לכך שיש אכיפה בררנית משמעותית לרעת ראש הממשלה נתניהו. זה נראה לי אבל... שאלה אם זה אכפת להם. לא, זה נראה לי נורא תמיד. מה זאת אומרת? אנשי ציבור מימין שרוצים להתמודד לרשות המחוקקת, לכנסת, פוסלים אותם, ואנשים שתומכים בטרור ברשימה המשותפת מאשרים אותם. זאת אומרת, בוודאי שבגץ יש לו אכיפה בררנית, ובוודאי, זאת אומרת, אני, שוב, אני לא מאלה שאומרים D9 לבית המשפט העליון, זה לא הגישה שלי, אני רוצה לשפר אותו, לתקן אותו, אבל כרגע בוודאי שהוא פועל בצורה שהיא פשוט לא הוגנת. אני יכול לחשוב על 1001 תירוצים שהם יתנו, שהם לא משכנעים, אבל זה לא רלוונטי, כי הם אלה שקובעים. וברגע שאותו גוף הוא זה שקובע מה לגיטימי ומה לא, והוא זה ששופט על פי זה, אין לך שום דבר שיכול למנוע את זה. אבל במקרה הזה הם, שהנסיבות הן מאוד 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 דומות ולא ניתנות לפירוש במקרה הזה שהנסיבות הן מאוד דומות ולא ניתנות לפירוש לחלוטין מי שקורא את הבגץ בעניינו של ראש הממשלה דאז רבין שמדובר בנסיבות שמתיישבות אחד על אחד כפי שמדובר בעניינו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני חושב שהדבר יהיה בהיר ושקוף ולא ניתן יהיה לצקצק או לתת פרשנויות אחרות לגבי הבדלים בין המקרה הזה לבין המקרה של ראש הממשלה נתניהו, כמו שאחרים נותנים במקרים שונים שבו אנחנו טוענים לאכיפה בררנית. הלוואי שאתה צודק ושאני טועה. הלוואי. בגלל זה אני אומר, אני רוצה, wishful thinking, זה מה שאני אולי רוצה שיהיה. אני מקווה שגם בית המשפט העליון ייתן את ההחלטה בנושא. המונח באקדמיה למה שבית המשפט העליון עושה, זה נקרא אקרובטיקה משפטית. הם עושים אקרובטיקה משפטית, ולכן אני לא אופטימי כמוך, אבל הלוואי שאני טועה. טוב, אני רק רוצה להתקן אתכם שאורלי לב, שמפגינה, פעילת ימין שמפגינה, קיבלה לפני זמן קצר הזמנה, הנה אתם רואים, לסור למשטרה. אם מפגינים ליד בן ארי, למשטרה לא מתאים המרחקים, הזמינו אותה, ככה אני מבין, אנחנו ככה נבדוק קצת יותר לעומק את העניין הזה. אתם מדברים איתי על אכיפה בררנית. לא, בוודאי. כל הטירוף הזה שקורה בירושלים זה בסדר? למשטרה? יש לך רשימה שלמה בכנסת שלא אמורה להיות שם. זה מה שהם מתעסקים. אני לא מבין את זה, יש לך חברי כנסת שאמורים להיות מאחורי סורג ובריח. אנחנו מדברים על מה? הרי כבר הם הכשירו את השרץ בכל צורה אפשרית. לא הבנתי, יש משהו ששופטי בית המשפט העליון מבינים שכל שאר המשפטנים בישראל לא מבינים שמאפשרים להם להיות חברי כנסת? הרי אלה חברי כנסת שלא רוצים שמדינת ישראל תתקיים כפי שהיא. כתוב בצורה הכי ברורה בחוקים שלנו, אז המקום היחידי בחקיקה הישראלית שכתוב את השלוש מילים, למען הסר ספק. לא צריך את זה, כי כל חוק הוא למען הסר ספק. הוסיפו את זה כדי שיהיה ברור מי יכול להיות חבר כנסת ומי לא יכול. ובגץ איכשהו הכשיר את זה, אז מה יש להתפלא? ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. אנשים נורא חוששים, ובצדק לדעתי, מפקיד שיכול להיות לא בסדר אליך. נכון? יכול שאתה מגיע לפקיד ועבר עליו משהו לא טוב ביום לפני כן, והוא מוציא את זה אליך. זה גם יכול להיות שופט, לא רק בית משפט עליון, זה גם יכול, אני לא דיניין על המערכת המשפט, אבל יכול להיות גם שופט, שאתה לא באת לו טוב בעין, והוא עכשיו, כל מי שמגיע לבית משפט יכול להכיר את זה, והשופט עכשיו לא באת לו טוב בעין והוא יוצא נגדך, אתה מבין שאין לך מה לעשות עם זה. טוב, אנחנו צריכים לצאת להפסקה, אבל לפני זה רק נספר שמאי גולן היום הגישה במשטרה תלונה נגד המפגינים שהניפו את המצג, אתם יודעים על מה אני מתכוון, הבוטה נגד רעיית ראש הממשלה, שרה נתניהו, הגישה תלונה בעניין הזה. נראה לי שהמשטרה תוציא עוד איזה יומיים שלושה הודעה. המצג הוא הופעל על ידי תושבת חוץ, באיזה שלט או משהו, כמו לא, שהם יגידו, לא עבירה. אבל אין פה עבירה באמת, אבל אין פה עבירה. זה מאוד מעצבן, אבל אין פה עבירה. טוב, אתה מדבר בלי מיקרופון, אל תשכח, זה לא במים מאחורה פה, לידי. עוד מעט, אנחנו רק נאמר שלפני הפסקה, ישר אחרי, יותר נכון, ישר אחרי הפסקה האחרונה, נראה לכם את הסרטוני שנטי מאזור 51, לא בנבדה, בבלפור, מיד. חזרנו כאן למקום היפהפה הזה, המרינה בהרצליה, פשוט מהמם כאן להסתובב רן. אני מסכים. כל הסיבוב הזה, באמת, מהמקומות היפים בארץ. בהחלט, אחד המקומות היפים. אני באמת, אני ביליתי הרבה שעות פה לפני הצבא, לרוץ בדיונות להתאמן, לפני שהייתה פה את המרינה. וברוך השם, רק נקווה שכשהקורונה תיעלם לנו מהחיים, שיחזור, הכל שיחזור פה כן. מסחר. אני יכול להגיד לך שבימים כתקנם,
הומי אדם פה בצורה יוצאת דופן, ובאמת תענוג, פשוט תענוג, מסעדות טובות, מקומות לבלות. מקום יפה. מקווה שיחזור בקרוב. כן, אני רואה פה אנשים מהמרינה, יש לכם יופי של מקום פה. טוב, רגע של אזור 51. בואו תהנו איתנו ביחד, תראו את הסרטון הראשון שמוטי קסטל שלנו צילם, בתוך המחאה. זה לא אודו, לא גואה. אנחנו מדברים על אזור 51, ליד מעון ראש הממשלה בירושלים. אני קורא לזה פרויקט השואלים. בבקשה. זה לא, חברים, הסרטון הזה, אנחנו נראה את הסרטון שאני קורא לו שואלים, פשוט כנראה שחומרים שיש שם גם התקרבו לאולפן אצלנו, גם אצלנו זה בלבל שם את הקונטרול, זה לא מוטי צילם, זה מהרשת החברתית, פי סעיף 27א, חוק זכויות יוצרים, גם אנחנו מפרסמים, ועכשיו נחזור לאזור 51 עם השואלים. מוכנים, חברים? קדימה. אזור 51, אני רואה את התגובות שלכם כאן, מפלגת 12 השבטים, גואה, יהודה כהן, מי כותב כאן עוד, מאורם, כזה. אין לי מילים, חברים, אין לי מילים. קודם כל זכותם מה שהם רוצים, אבל למה משטרת ישראל נותנת לעשות את הטרללת הזאת על כביש? למה משטרת ישראל נותנת לעשות את הטרלול הזה על הכביש? אולי גם החומרים משפיעים עליכם שם במשטרה? זה לא חלק מהרישיון, זה טרלול. טרלול, טרלול מטורלל, טרללת, טרללת, אבאמים חייזרים, צדק מי שאמר, בדיוק ככה. כן, אני חושב שוב, כל אחד שעשה מה שרוצה ושיבושם לו, אבל אנחנו עכשיו בהגבלות, בתקופת קורונה, עם חסימת כבישים, עם כל הדבר הזה ביחד, לי זה יוצר תחושת אינחת מאוד מאוד גדולה, גם בגלל המחיר שאני חושב שכל כך הרבה אנשים בישראל משלמים, אמנים, מסעדות, כל אנשים שסובלים מההגבלות, ואנשים פה עושים מה שהם רוצים, וגם מי שגר שם, באמת, אני מכיר אנשים עם ילדים, אין להם יום, אין להם לילה, וזה פשוט בלתי נסבל בעיניי. אגב, מה שאנחנו רואים פה, כפי שאתה אומר, בועז, תרללת איומה, בוא נגיד, אם זה לא מדהים. ומה הקשר בין זה לבין הזכות להפגין שהם בית המשפט העליון והם מדינה דמוקרטית מקדשת? הזכות להפגין זה הזכות במילים אחרות להביע המחאה. הטקס הרוחני הזה, נקרא לו, כפי שראינו עכשיו, אין לו קשר לזכות להפגין. הדברים האלו יפים שבעתיים, כשהמגפת הקורונה משתוללת, לא רק שצריך להיזהר בזכות ההפגנה בכלל, בזכות ההפגנה, זכות המחאה. אדרבה ואדרבה, כשאנחנו רואים תקסים רוחניים של אנשים לשיטתי, הזויים שאין להם קשר בין המחאה שמנסים לייצר בערוצי, לצייר ולייצר בערוצי התקשורת השונים, אל מול מה שאנחנו רואים בפועל, שאגב, את התקסים האלו,
אלו הדקסים שאין להם שום משמעות לזכות המחאה וההפגנה, אלו גורמים לקושי רב, לשכנים, לקושי רב לאנשים שמתגורים בקרבת מקום, שפוגעים בזכויות שלהם בלי שום זכות מקודשת אחרת, אלא איזשהו טקס עזוי שאין לו משמעות. מה עם צייצן המחנה דרך אגב? אני רוצה להמשיך עם זה, באמת, שוב, אני לא שופט את האנשים, לא מכיר אותם, בטוח שיש אנשים גם טובים שהולכים מתוך כוונות טובות, יש אנשים שסובלים בינתיים, אנשים שבחתונה שלהם יהיו מעט אנשים, אנחנו מתקרבים לחגי תשרי, אני רוצה להבין, יכול להיות שעדיין לא יאפשרו לאנשים להתפלל, ללכת לבתי הכנסת, בראש השנה, ביום הכיפורים, לא יאפשרו את זה, אבל לעשות מעין, זה לא ויפאסנה, הם מייללים שם, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל לעשות את הדברים האלה שם זה כן בסדר, אני חושב, זה מה שמפריע לי. זאת אומרת, שוב, הדרישה הזו של שוויון, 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 שהשמאל זועק כל הזמן, פה זה לא מיושם. אני רואה את המשטרה, בסרטונים של חתונות של חרדים, שהם באמת, אני לא מבין למה ועל מה, בצורה כל כך קשה, תביא לי את התעודה, תלך מכאן, תלך לפה, כשאנשים, כן, לפי מה שאני רואה לפחות בסרטונים, עובדים לפי ההנחיות, וכאן לא, וזה מוזר לי, וזה באמת לא נראה לי שאלה של דמוקרטיה, ונשמת הפה של דמוקרטיה, וזכות להפגין, אלא אנשים שמקייפים. ואגב, זה תמונות צנועות, בסדר? יש סרטונים הרבה יותר בעייתיים, שעדיף לא שלא צריך להראות פה, של אנשים שקופצים ורוקדים בלי בגדים בכלל שם במזריקה, זה לא הפגנה. ואני באמת מנסה להבין, למה אני עשיתי את ליל הסדר לבד, הייתי שבתות לבד, והם שם במסיבות הדבקה האלה. טוב, גם כותב לנו כאן אבישי, ראיתי ככה שקפץ בוואטסאפ כאן, שהם צועקים בסוף, ביבי הביתה, אבל רק להזכיר להם שזה הבית שלו שם. הם לא יודעים מה הם עושים שם. היה באמת עוד סרטון שאני החלטתי לא להראות אותו בטלוויזיה, לא בגלל הצניות לא צניות, יש גם, אתם רואים את ההמנון, איך הם שרים עם בגדי ים וחוטיני, לא יודעים את המילים, אמרתי, עזבו, אני לא, באמת, אנחנו צוחקים, אבל זה כאב נוראי, כאב נוראי שאחים שלך ככה מתנהגים. אבל חשוב לי כן לומר, מבזים את הדגלים, את ההמנון, את המנורה, את הסמלים פה, יש פה חוק, יש חוק, אף אחד לא עושה שום דבר. חשוב לי כן לומר שלא כל מי שמגיע להפגנות האלה הוא מהחבורת מטורלים. אנחנו מרים את מי שאנחנו מרים. כן, כן, אני אומר, אז רק בכל זאת חשוב. בסדר, ואתה, מאיפה אתה יודע? אתה היית שמה? אני לא רוצה לדבר בקורונה. אז מה אתה יודע? מאיפה אתה יודע אם לא כולם? אני לא יודע, אני מראה את מה שאני יודע. מה כולם אני לא יודע, אבל אנחנו יודעים שיש שם, יש שם לא מעטים שמקבלים כסף. אנחנו יודעים. היום הראו לי מאיזה קבוצת וואטסאפ, אני לא יודע אם זה משם או לא, אז לא פרסמתי, אבל מקבוצת וואטסאפ מתכתבות, אולי מקדמה, אולי משהו, אנחנו מקבלים את הכסף, אני לא בא יותר. ראינו כאלה, ראינו סרטון שמישהי פונה ליד יהוד ברק שמה שעובר, מה עם הכסף שהבטחתם לנו? אז בדברים האלה צריך לומר. אגב, גם היום פרסום חשיפה של ערוץ 20, תחקיר, ראית אותו עם הגיוס כספים בשם צהל, כך הם מממנים מקורבי אהוד ברק את קמפיין הצוללות נגד נתניהו. ברק, קודם כל תיכנסו לאתר של ערוץ 20, תקראו את הכותרת הזאת, גיוס כספים בשם צהל, כך מממנים מקורבי אהוד ברק את קמפיין הצוללות נגד נתניהו. למה אני חוזר על זה? כתבה ארוכה עם תחקיר, איך פועלים, איך עוד מאפסטיין הפדופיל מגיעים כספים לפרויקטים האלה. היה את הפרסום הזה, את הדף הזה בעיתון, עם כל הדבר, גם שם משתמשו בשם של מישהו מצהל שלא היה, אבל משתמשים שם בדף שלהם בפייסבוק, בלוגו של צהל, לגייס כספים. קודם כל זה עבירה, צריך לומר. כן. אבל בוא נדבר על העניין הזה. אז אתה צריך לראות את העובדות, כי אני עדיין לא יודע את כל הפרטים, אבל אם אכן יתברר שזה נכון, והשתמשו בסמל... השתמשו, נכון. אני אומר, אני נזהר, כי לא, אנחנו יודעים, זה כבר יש לנו לקחת כל האישורים. אז בוא נלך בהנחה, והם השתמשו בסמל של צהל בצורה הזו, זה כמובן דבר שהוא בעייתי מאוד. חוץ מהשאלה המוסרית פה, שאתה לא היית רוצה הרי שאנשים ישתמשו בזה לדברים שהם לא לטעמך, הרי כל אחד יכול להגיד, טוב, אני משתמש בסמל של צהל, ואתה לא יודע איזה אג'נדה הוא מקדם, זה בפן המוסרי, בפן הפלילי, אתה פשוט אסור לך לעשות את זה. זה שימוש בסמלים ש... הקישור של אפסטיין לסמל של צהל מוכיח באופן חד משמעי עד כמה נמוך יורד אהוד ברק, ועד כמה נמוך הגיעו הם אנשי המחלה השמאלי של השמאלני של מדינת ישראל, והם הדברים האלו מוכחים, החשיפות האלו מוכחים מוכחים פעם אחר פעם את העובדה שהשמאל איבד את הלגיטימציה שלו, הוא איבד את המצפן שלו, והאנשים האלו שאנחנו רואים גם בהפגנות של בלפור
שהם עם אלו התומכים של צייצן המחנה, כפי שראש הממשלה נתניהו מכנה את יאיר לפיד היום מעל דוכן הכנסת, אז עדיף לו שילך לביתו. אבל אתה יודע מה מעצבן בזה? כן, ומילה שעוד מספיק מעם, כן. שבינתיים עם השמאל כל כך נעלם, אנחנו לא אכלנו ריבונות, ואנחנו במדיניות כלכלית של שמאלנים, אז כאילו, אז מה קורה פה? טוב, אני אוהב לדבר איתך מדי פעם בנושאים הכלכליים, כי אנשים שואלים ושאלו כאן, ממש בתחילת התוכנית, אם אני אמצא בינתיים, אני אחפש בזמן שאתה תענה, אבל שאלו כאן, אם לא מענק, אם לא מעדיף מענקים, או אולי להוריד את המעם בכלל בתקופה הזאת. תראה, אני אגיד לך את הדעה שלי, בסדר? אני, יש פרופסור עומר מואב הוציא על זה שני סרטונים שאני מליץ בחום. אני אומר לך את הדעה שלי. אני לא יכול לחשוב על אדם אחד שהמענק הזה משנה לו את החיים. יש אנשים שיש להם ארבעה ילדים והם מאוד מבוססים כלכלית. יש זוג שיש להם ילד אחד ויש להם קשיים כלכליים. אז אני לא יכול להבין את החלוקה המאוד מאוד לא הגיונית הזו. המענקים האלה לא מצילים. זה גם לא אוויר לנשימה. ה-750 שקלים, אגב, יכולה להיות משפחה עם 5 ילדים, שמתוכם חלק מעל גיל 18 וגרים בבית, וכל אחד מהילדים האלה מקבל 750 שקלים. זאת אומרת, אני לא חושב שזה הדרך הנכונה להתניע את הכלכלה. להניע זה להוריד את המעם. אני חושב שלהוריד את המעם. כי אתה נותן לעסקים יותר. זה לא רק זה, יש גם עניין של מס רכישה. למשל, חברת הכנסת מרב מיכאלי זעקה, וזה קיבל כל כך הרבה שיתופים על זה שהכניסו על הדרך שלא יהיה מס רכישה כשבן אדם רוכש עוד דירה. למה? מה אכפת לך? קודם כל, כלכלית, אני לא מצליח להבין את ההיגיון שפלוני קונה דירה, מוכר דירה, למה הוא צריך לשלם את זה מס? זה דיון בפני עצמו, זה לא מס על ההכנסה שלו. ויש גם אנשים שאומרים, רגע, יש לו דירה, הוא עשיר, הוא רשע. אולי זה הנכס היחיד שהוא ירש מסבתא שלו, ומזה הוא מתקיים, ויש לו אח שהוא צריך לטפל בו על, לא יודע מה, שיש לו נכות. מאיפה אנשים יודעים בכלל מה קורה במובן הזה? ההפך, דווקא יותר מסחר, בסוף הכסף מגיע ממגזר הפרטי. חייבים להבין את זה. חייבים להבין את הדבר הזה. רוצים יותר כסף לעובדים סוציאליים, למורים, אחיות, אין בעיה. הכסף מגיע מהמגזר הפרטי. מזה שאני הולך לחנות, קונה שם הדברים. מזה שאני הולך וקונה מוצרים וקונה ממני שירותים או מוצרים, זה מה שמייצר כסף. הכסף שמדינה אחרי זה מחלקת, משם הוא מגיע. אין עץ כסף. ממש לחצי דקה האחרונה יש עוד דבר שמייצר כסף. אם יוגש כתב אישום נגד ליאת בן ארי, לא ילכו 77 מיליון. כן, אני קורא מפה, אני אומר לך, לתושבי ראש העין. אני קורא מפה לתושבי ראש העין, כל מי שהוגש כנגדו כתב אישום, זה תהיה טענה פרסה של אכיפה בררנית בפני שופט, ואני לא יודע אם יהיה איזה שופט שיכול להתעלם. כל מי שהוגש כנגדו כתב אישום, בגין מעשים דומים למעשים שביצעה ליאת בן ארי, שביצעו ליאת בן ארי ובעלה, אוקיי, על פי הפרסומים ועל פי הבעיות של תכנון ובנייה, צריך ללכת לבית משפט, להילחם ולטעון טענה של הגנה מן הצדק, יבטלו לו את כתב האישום. אתם עורכי דין, אני מנדב אתכם לסייע לתושבים. הנה, תושבי ראש העין. אני מתחייב. הנה, עורך דין אביחי חג'בי, אתה צא בצורה אחרת. אני אתם משפט בינלאומי. בינלאומי, זה עבירה בינלאומית. נעשה אותה. עורך דין חג'בי, לכם תושבי ראש העין, שאתם רוצים להגיש עתירות, אם לא יוגש כתב אישום נגד ליאת בן ארי, יכשירו את השרץ. הנה, הבן אדם, יסייע לכם. פרו בונו, איך שאומרים. פרו בונו. ואז יעשו גם לו סרט. טוב, זהו, עד כאן חברים אולפן הפתוח מהמרינה בהרצליה. אנחנו רוצים לעבור ולקפוץ אליך יונתן בירושלים למבזק. מה עניינים שם? בסדר גמור, בועז, תודה רבה. איזה כיף שכל ערב אתם במקום אחר. אבל אני מקנה בך, זו האמת.